כמה יש גירושים בעם ישראל? למה? כי אין אמונה. אמונה היא היסוד של כל בית ובית. כל בית, היסוד שלו זה אמונה. הדבר היחידי שנותן לאדם כוח, זה עבודת הרצון. כשאדם לוקח דבר מסוים, מתפלל עליו כל יום חצי שעה, יהיה דבר שנראה לך שבלתי אפשרי, בלתי אפשרי. מתפלל על זה כל יום חצי שעה, אתה תראה שאתה תצליח להגיע לדרגות הכי גבוהות בדבר הזה. אתה יודע שאתה כעסן, אז למה אתה לא תעבוד על זה? למה? אתה יודע שאין לך שלום בית. למה? למה אתה עבוד כל יום חצי שעה על זה שיהיה לך שלום בית, שיהיה לך אמונה, שיהיה לך שלום בית? היה אצלי יהודי. אז הוא אמר שהוא רב עם אשתו. כל הזמן רבים. אמרתי לו, מחילה מכבודך, גבר רב עם אשתו? סליחה? ממתי רבים עם האישה? הוא ניסה להסביר לי כל מיני... סליחה, אני יודע שעל פי האמונה, אם אתה רוצה לריב, אתה צריך לריב עם השם. מסתכל עליי, לריב עם השם? אני אריב עם השם? אבל מי עשה לך את הכל השם? אז מה אתה רב עם אשתך? אתה רוצה לריב, תריב עם השם. תגיד השם, למה אשתי עושה לי ככה? הרי כל מה שאשתך עושה, ככה השם גזר. ככה האמונה אומרת, נכון? כל מה שאשתך עושה לך, ככה השם גזר עליך. גם אישה, כל מה שבא לך עושה לך, ככה גזר גזר. אתה רוצה לריב, תריב עם השם. אתה רוצה לכעוס, תכעס על השם. כי כל מה שקורה איתך, ככה השם רוצה. אז מה אתה כועס על בן אדם? תכעס על השם. אז ככה אדם צריך להתפלל ולעשות עבודת הרצון. כמו שהעולם תחם עליי. זכי אותי לדעת שאין, כל פעם שאני כועס, למעשה אני כועס עליך. תחם עליי, תעזור לי, תן לי אמונה שלמה, תחם עליי כשברוך הוא. תעזור לי, מתחנן לפניך, תן לי אמונה שלמה, כפשוטו, בטל מינית. את המידה הרעה הזאת, מידת הכעס, תחם עליי. אדם ילמד קצת על כעס, בספר גן האמונה יש פרק קטן על כעס. ילמד את זה ויתבודד על זה יום יום. יתבודד על שלום בית שלו. חצי שעה ביום. מה אתה חושב שיהיה לך שלום בית אם לא תעבוד על זה? פעם אמרתי לאשתי, את רוצה לריב איתי? אמרה לי, אי אפשר לריב איתך. אין פרטנר, תמיד. יכולה להגיד מה שהיא רוצה, אני מקבל את הכל באמונה, וזה נגמר עשינו. בשביל לריב צריך פרטנר. מה אתה תריב עם עצמך? בעניין הזה של שלום בית, זה מאוד חשוב לי, כי אני לצערי כמעט כל הזמן עוד אנשים, גירושים, מה קורה פה? שכל אחד יקרא את עצמו לידיים, ויעשה את החצי שעה של עבודת הרצון, על השלום בית שלו. מה פתאום רבים?